הסיפור הזה של מלחמה בין ארצות אדום לפרס, בכלל המלחמות בעולם, מתחיל לפני 2600 שנים בספר דניאל. זה מדהים שבספר דניאל יש פירוש על חלום נבוכדנצר ששלט בבבל על אלפי שנים קדימה. ואני מתחיל לספר את הסיפור לאט לאט, ומשם נגיע עד לפרס של ימינו ממש על פי מקורות מפתיעים ומדהימים. נבוכדנצר שלט על כל העולם. לפני כ-2600 שנים בערך, נבוכדנצר בבבל שלט על כל העולם. נבוכדנצר, לפני השינה, התחיל להרהר ולומר לעצמו, מעניין מה יקרה עם הממלכה שלי? כמה זמן היא תשלוט בכל העולם? האם היא תיפול? מה יקרה עם צאצאיי? ועם המחשבות האלה הוא נרדם. מדובר פה במלך ששולט בכל העולם, חלומות שלו הם בעלי משמעות, כמו חלומות פרעה. אז בעקבות ההרהורים שלו לפני השינה, מה יקרה עם הממלכה שלי? וקיבל תשובה בחלום. הבעיה היא שהוא התעורר, כתוב, ותתפעם רוחו, הכוונה היא שהוא גם לא ידע מה החלום, אפילו לא זכר אותו. הוא ידע שהחלום הזה הוא בעל משמעות. אז הוא התחיל להביא את כל הכסדיים, את כל חכמי הפקולטה בבבל, שיפתרו לו את החלום. אז הם מתאספים, באים ואומרים לו, כן, מה החלום? הוא אומר להם, לא זוכר אותו. אתם תאמרו לי מה אני חלמתי, וגם תפרשו לי את זה. ואז מביאים את דניאל, שעומד מול נבוכדנצר, ומקדש שם שמיים ואומר לו, גם אני דניאל לא יכול לדעת מה אתה חלמת, אף אדם לא יכול לדעת מה חלמת, אבל יש בורא לעולם, המחליט היחיד, שאין עוד מלבדו, המוציא אותנו מארץ מצרים, הוא שולט בכל, הוא סיבת כל הסיבות, והוא יכול לומר לי מה החלום שחלמת, וגם מה הפירוש שלו. ואז דניאל מתחיל לספר לו, אתה נבוכדנצר חלמת על דמות של צלם, כמו פסל ענק. תזכרו את הפרטים. לפסל הזה היה ראש של זהב. לפסל הזה היה ראש אחד מזהב. כשיורדים בקומה של הפסל, החזה והזרועות שלו היו עשויים מכסף. והפלג גוף התחתון יותר עשוי מנחושת, והרגליים, עד כפות הרגליים, מברזל, וכפות הרגליים יש 10 אצבעות, חלק מהאצבעות ברזל, חלק מהאצבעות חרס. את החרס עושים מהבוץ, מהאדמה. חלק מהאצבעות חרס, חלק מאצבעות החרס מעורבב בהם קצת ברזל. עד כאן דניאל מהמם את נבוכדנצר ומגלה לו מה נבוכדנצר חלם. זה בעצם כל אלמנט מסמל על ממלכה אחרת שתשלוט בעולם. מהראש עד כפות הרגליים. הראש למשל, זה אתה נבוכדנצר, זה סמל של המלכות שלך, שאתה כרגע שולט בכל העולם כולו. אז ראש זה מלכות מסוימת שתשלוט בעולם. חזה שעשוי מכסף עם שתי הזרועות, זה רמז למלכות אחרת שתשלוט בעולם. כבר נראה מי. הפלג גוף תחתון שהוא עשוי מנחושת, מדבר על מלכות אחרת שתשלוט בעולם. ואילו רגלי הברזל מדבר על מלכות אחרת שתשלוט בעולם. ואילו כפות הרגליים, 10 אצבעות, זה הרבה מאוד מלכויות קטנות יותר. אפשר להבין, איפה המלכות תהיה גדולה יותר? המלכות שניצאת בראש, או המלכות שניצאת באצבעות הרגליים? ברור מהמשל, שאצבעות הרגליים האלה נסיכים קצת, דוגמת מלכים, מיקרו מלכים כאלה. למשל, תראו למשל את נשיא ארצות הברית, נשיא בריטניה, נשיא גרמניה, נשיא צרפת, חמנאי, נשיא איראן. עכשיו, אחרי שדניאל אומר לנבוכדנצר, החלום ששכחת, אני מגלה לך אותו. עכשיו הוא מבאר לו. הראש זהב זה אתה נבוכדנצר, ששולט כרגע בכל מקום שיש חיים בעולם. המלכות שלך עומדת ליפול בידיים של המלכות של הכסף. יש לה 2 זרועות, לא סתם,
כי זה יהיה לא ממלכה אחת, זה יהיה מדי ופרס. ואז באמת, אחרי נבוכדנצר יש את הבן שלו אוויל מרודח, ואחר כך בא בלשצר, נבוכדנצר כבר מת מהעולם, ואחרי בלשצר הרי נרצח, ומי נטל את השליטה בעולם ושלט על כל העולם? מדי ופרס. אמנם מעט זמן, רק 52 שנים מדי ופרס, בעיקר פרס, שלטו בעולם, אבל אחר כך, אחרי בית חזה כסף ושתי זרועות, שזה רומז על שתי מלכויות יחד, מדי ופרס, יש את הנחושת. מי המלכות שבאה אחריהם, כמו שרואים בהיסטוריה, שנביא דניאל כבר לא היה בעולם? ממלכת יוון ואלכסנדר מוקדון, שהם שלטו בכל העולם. גם יוון תיפול אחרי איזה 180 שנה בערך. מי המלכות שבאה אחרי מלכות יוון, וזה רמז לרגליים הארוכות מברזל, שהיא המלכות האכזרית ביותר? מלכות אדום, מלכות רומי. למה אדום ורומי זה אחד? קודם כל, המלכות התפשטה מאיטליה, מרומא, אבל משם התפשטה הנצרות בעולם. זאת אומרת, כל העמים הנוצריים שנקראים רום, נקראים בעצם אדום. כך שהקוד הוא אדום, רומי, נצרות זה אחד. אדום, רומי, נצרות זה אחד, תזכרו את זה. המלכות ברזל שולטת בכל העולם, ובדור האחרון, רואים שהם בעצם עיקר הכוח בעולם. תראו, רוסיה, ארצות הברית, בריטניה, צרפת, גרמניה, אלה המעצמות הגדולות, נכון? עכשיו בואו נרד לכפות הרגליים, חלקן ברזל, חלקן חרס. מה זה החרס הזה? אלה עוד תתי מלכויות כביכול שיקומו בעולם, וזה רמז לבני ישמעאל, הם השפלים הנחותים ביותר עשויים מהבוץ, מהחרס, מהאדמה. אז מה שיקרה בעולם זה לא מלך אחד כמו הראש של הפסל, כמו החזה והזרועות, כמו פלג גוף תחתון, כמו הרגליים. זה 10 אצבעות שונות. רגע, כבר נגיע לסין. 10 אצבעות שונות. חלקן מברזל, אתה רואה נסיכים שונים, נשיאים שונים של אדום, וחלקם חרס, אלה נשיאים ושליטים של ארצות ערב. רגע, אבל דניאל אומר לו, מעורבב בהם קצת ברזל. מה זה אומר? אומר לו דניאל, זה אומר שכמה מהשליטים של אצבעות החרס, ייקחו נשים, יישאו, יתחתנו עם נשים, מהאצבעות של הברזל. עכשיו זה לא הגיוני בכלל, כי שליט מוסלמי, הדוק, קיצוני, מה הוא רוצה לקחת? אישה מוסלמית. ממתי מנהיג מוסלמי לוקח אישה נוצריה? אבל זה קרה בעשרות שנים האחרונות. אסד, נשיא סוריה, התחתן עם אישה נוצריה. סאדאת, נשיא מצרים, עם אישה נוצריה. מלך ירדן, עם אישה נוצריה. ערפאת, עם אישה נוצריה. ודניאל אומר לו שהם יעשו את זה כדי לשפר את מעמדם בעולם ולא יצליח להם.